בוקר טוב לכולן, שלום לכן, תודה לכל מי שהצטרפה היום בלייב וגם מי שתצפה בהקלטה. לפני שאנחנו נתחיל במדיטציה עצמה, אני הוצאתי לנו קלף, כי רציתי ככה גם איזושהי התכווננות על הבוקר. היה לי ככה, לקח לי זמן להתאפס על עצמי, אז אמרתי, יאללה, אני אוציא קלף. אז הוצאתי לנו קלף מפה, מטוטם של הציפורים, ואני אקריא לנו את המסר שלו. הקלף שיצא לנו הוא כתה חדת זנב. זה הקלף. מי שרוצה אני אשלח לה את זה אחר כך. הכתה חדת הזנב מעניקה לנו את מתנת ההורות. הכתות מלמדות אותנו על מסירות הורית למען הדור הצעיר. הזכרים מרחיקים לעתים עשרות קילומטרים רק כדי לאגור מים בנוצות החזה ולעוף בחזרה לערבות את צמאון האפרוחים. כאשר היא מתעופפת מהקלפים, היא מתעופפת מהקלפים כדי להזכיר שלפעמים גם במצבים בהם נראה שהחוסן מאיתנו והלאה, כוחנו עדיין איתנו. הכתה שנוהגת לשוב בנאמנות ובקביעות לבארות המים, מצביעה על המשאבים והכוחות הרגשיים שעוזרים לנו להתמודד עם כל אתגר שהחיים מציב בפנינו. אז ככה עם האנרגיה הזאת של למלא את המשאבים שלנו, כי בשביל זה אנחנו פה היום. ואנחנו תמיד נכנסות לתוך מדיטציה, אנחנו אף פעם לא יודעות איך אנחנו נצא בצד השני, וזה אולי אחד הדברים הכי יפים בה. ובאמת אני מזמינה אתכם להיות הכי פתוחות שאפשר עם מה שמגיע, עם מה שאתן מרגישות, עם איך שאתן חוות, מצליחות להתחבר, לא מצליחות להתחבר. גם תתנו אמון שהאנרגיה עובדת פה במרחב, וזה הרבה מעבר למילים ולמסרים שמגיעים, אז פשוט להיות ממש בקבלה והתמסרות, עד כמה שאפשר כמובן, ולזכור שזה תמיד לטובתנו הגבוהה, זה הכוונה שאנחנו שמות. גם אם אני לא תמיד אומרת את זה, זאת הכוונה שאני שמה בשביל כולנו. אז תנו בזה גם אמון. זהו, אני מקווה שיהיה לכם מספיק זמן להתארגן. אפשר לשבת, אפשר לשכב, מה שמרגיש לכם. אבל בבוקר אני תמיד ממליצה לשבת, כדי לא להירדם חזרה לשנת הלילה. ואנחנו נשים לב לגוף שלנו ואיך הוא מונח. מי שיושבת, אז אפשר ככה ממש לסדר לעצמך את התנוחה או ללקחות עוד כרית. אני רוצה שיהיה לך ממש ממש נוח. ממש נעים. אנחנו פה לא בתרגול יציבה בהכרח, כן? זה לא המטרה של המפגש עכשיו. אנחנו רוצות שיהיה לנו נוח, שיהיה לנו כזה מפנק אולי אפילו קצת. כמובן שבמהלך המדיטציה אפשר לזוז, אפשר לשנות את התנוחה, אבל גם הייתי מציעה לשים לב מה קורה בתוך הגוף כשקצת לא נוח לכם. למה דווקא בחרתם את התנוחה הזאת מלהתחילה. וזה רק בהתבוננות, אנחנו לא מתוך מקום שיפוטי. אנחנו מדברות עם הגוף שלנו, אנחנו חוקרות אותו, אנחנו מנסות להבין את הדרך שבה אנחנו עובדות איתו. אז בואו נעצום את העיניים. נהיה רגע בתוך השקט, כמה רגעים. תשומת הלב שלנו על הנשימה, מבלי לנסות לשנות אותה. אנחנו לא מנסות להילחם במחשבות, בתחושות שעולות. זה אומר שיכול להיות שאני מתבוננת, יכול להיות שאני מקשיבה, יכול להיות שאני גם חווה את התחושות האלה.
לפעמים יש דברים שאנחנו ביום יום מדחיקות, ועכשיו הם עולים כי אנחנו יכולות לתת להם לעלות. זה חלק מהריפוי. אז יכול להיות שבמהלך היום אני רצה ורצה, ואני לא מרגישה את הכאב הזה ביד או ברגל או בראש, ואז פתאום אני עוצרת, ואני מתחילה להרגיש אותו, ואני חושבת שמשהו לא בסדר. אבל האמת הוא שהוא תמיד היה שם, לפחות בתקופה האחרונה. אולי זה לא כאב, אולי זה חוסר נוחות. ואנחנו ממש בסקרנות אליו, אנחנו מנסות להגיע לשורש, כי אנחנו מבינות שמה שאנחנו מרגישות עכשיו, אולי זה משהו יחסית שטחי, ומתחתיו יש יותר עומק, את המקור, אולי את הסיבה הפנימית, שבגללה מה שמפריע לי, מפריע לי. יכול להיות שלהפך, יש גם אזורים בגוף שמרגישים לי ממש נעים פתאום, כי אני מרפאה את הגוף. לאט לאט אנחנו מגייסות את הנשימה שלנו לצורך הניקוי והטיהור האנרגטי. ובכל נשיפה, כל הוצאת אוויר, אנחנו מוציאות חלקיק של תחושה לא נעימה או מחשבה שמטרידה אותנו. באמת שאין לה שום חשיבות כרגע. היא פשוט עוד מחשבה, כמו כל שאר המחשבות שלנו בראש. מה אם אני מפשיטה אותה מכל התחושות שאני מלבישה עליה? והפרשנויות, והניתוחים, והזיכרונות. אולי תיראה קצת פחות מאיימת. אנחנו היום מסירות את האבנים ששמנו על הבאר של המשאבים שלנו, המשאבים הפנימיים, שכיסינו אותה, כי פחדנו שהם יזלגו, פחדנו שלא נדע להשתמש בהם כראוי. קוראים לנו לחזור אליהם, ואנחנו מתחילות להוריד אבן אבן, להוציא משבנים בעומק של הבאר, מגיעים לעזור לנו. אנחנו לא לבד. הם מושכים את האבנים משם, אותם עוזרים, בקלילות, במהירות. כשאנחנו מתחילות לראות את המים שבתחתית,
נרגיש את הלב שלנו מתרחב. קו המים בבאר עולה כלפי מעלה, מתקרב אלינו, כדי שתהיה לנו גישה נוחה יותר. אנחנו נושמות אל הלב, אנחנו נושמות אל צ'קרת הלב, אל בית החזה, אל הצלעות. אנחנו נושמות אל הלב ואנחנו מחזיקות את האוויר בפנים כשבית החזה שלנו מלא. מוציאות לאט בנשיפה ארוכה את האוויר. אולי מתחילות להרגיש את דפיקות הלב קצת יותר חזק. מחזירות את הנוכחות שלנו לכאן ועכשיו. לוקחות עוד נשימה עמוקה, ממלאות את בית החזה ומחזיקות את האוויר כמה שאפשר בפנים. מוציאות לאט. לוקחות עוד נשימה עמוקה לאזור הלב. אולי קצת יותר. מחזיקות את האוויר, את החמצן, בתוך בית החזה. מוציאות לאט בנשיפה ארוכה. רגע ננוח, ננשום רגיל. האגן שלנו רפוי, אבל אנחנו לא מנסות לנפח את הבטן בנשימה ארוכה. אנחנו ממש מתמקדות באזור הלב. נשים לב שאנחנו לא מקפצות את הכתפיים, לא שמות עומס על העורף. ניקח עוד נשימה עמוקה לאזור הלב, נמלא את בית החזה, גם מקדימה וגם מאחורה. נחזיק את האוויר בפנים, לא ניתן לו רגע לצאת. צא לאט לאט, בנשיפה ארוכה. נעשה את זה עוד פעמיים. ניקח את אוויר לאזור בית החזה, נמלא. בית חזה קדמי, אחורי, צלעות מתרחבות, עמוד שדרה. נחזיק את האוויר בפנים. אם אנחנו נשענות עם הגף שלנו, ממש נרגיש כאילו אנחנו מנסות לדחוף את המשענת אחורה. להרחיק את החלק האחורי ואת החלק הקדמי של הגוף, אחד מהשני.
ונוציא לאט. נשים יד אחת על הלב. נשים לב מה קורה. לדפיקות לב, לדופק שלנו. אני פה איתי ואני פה בשבילי. אני פה איתי ואני פה בשבילי. אני פה איתי ואני פה בשבילי. נחזור על המשפט הזה, נהדהד אותו גם לעצמנו. ראש החודש מאפשר לנו להתחדש בכל המובנים. אנחנו מחדשות את האנרגיות שלנו, את האמונה שלנו, את התקווה. אולי גם אנחנו מתחדשות פיזית, במערכות יחסים חדשות, בחפצים, בבגדים. הוא מזכיר לנו את הכוח שיש בכל אחת מאיתנו, לבחור כל יום אחרת, להתחיל מחדש. אבל גם אולי במידה מסוימת, הוא מזכיר לנו שכל סוף הוא גם התחלה חדשה. שהגיע הזמן לשחרר מהלב שלנו מה שיושב עליו. אולי זה רק דאגה אחת שאנחנו נצליח להסיר היום. אנחנו ממש נדמיין שאנחנו לוקחות משהו מתוך הגוף שלנו, מתוך הלב, עם היד שלנו, ומוציאות החוצה וזורקות לאוויר. ולוקחות נשימה עמוקה שאולי מגיעה ממש בטבעי, כי יש מקום, מרחב, שישתחרר. נניח את היד למטה. אנחנו אנרגטית, יוצרות סוג של מחיצה או הגנה על הלב שלנו, כדי שהוא לא יתמלא מיד מחדש, בבעיות, בדאגות. ניתן לו רגע לנוח. תמיד יש עוד משהו. תמיד משהו קורה, או יקרה, או קרה. אבל ניתן רגע ללב לנוח. מה שנקרא, לא צריך לקחת הכל אל הלב. אנחנו יוצרות את אותה הגנה גם על הכבד שלנו. להגן עליו, לשמור עליו, הוא עושה המון עבודה בגוף שלנו. לשמור עלינו נקיות, לתאר את הגוף שלנו הפיזי. ונתמקד רגע בראש, ששולח את כל האותות האלה למטה.
אנחנו לרגע מגנות על הגוף שלנו מהראש שלנו. מהמנהל הזה שאיבד שליטה. נזכיר לו מה זה להיות מנהל טוב. ונשים לב מה קורה גם באזור הלב וגם באזור הראש, באזור העין השלישית. יכול להיות שמרגישים לא בנוח כי הם איבדו את הקשר אחד עם השני לרגע. אנחנו ניצור צינור חדש, מאוזן יותר, נקי יותר, בטוח יותר לשני הצדדים. צינור שיחבר בין הראש שלנו, המוח שלנו, המחשבות שלנו, אל הלב שלנו, לרגשות שלנו. בצבע ורוד עדין, אולי עם נגיעות של זהב. וזה המעבר, משם הדברים צריכים לעבור. אנחנו מבינות שלא נכון לנו להתפזר יותר. אנחנו צריכות סדר, ארגון. הראש שלנו, המחשבות שלנו, צריכות ללמוד סדר עדיפויות. הן לא יכולות לזרוק על הלב שלנו כל פעם שהן מרגישות שהן צריכות. זה לא עובד ככה. כל פעם בטיפה טיפה כדי לאפשר לרגש שלנו לאבד את מה שקורה. אנחנו ניקח עוד נשימה עמוקה. ונהיה ממש במשך הדקה הקרובה בתשומת לב לגוף, למה שקורה בו. לאט לאט אנחנו נתחיל לחזור. נשים לב לכפות הרגליים שלנו, כפות הידיים שלנו. נזיז מעט את האצבעות. נזיז את הראש מצד לצד.
בעדינות, נפקח את העיניים, ונהיה רגע. שים לב לתחושה בחוויה הזאת שבמעבר בין לבין, העיניים העצומות לעיניים הסגורות. אני מזמינה אותך לקחת ממש עוד 2-3 דקות בשביל פשוט להיות עם עצמכם, לכתוב אם עלה לכם משהו, לשתות כוס מים, ורק אחר כך להמשיך ליום שלכם, אם כמובן אתם יכולות ויש לכם את הזמן. אני מקווה שהיה לכם נעים, שהיה לכם טוב. אתם מוזמנות לשתף אותי בוואטסאפ אחר כך, ואם יש שאלה אז לשאול, בכיף, בשמחה. תודה שהייתם פה, ואני מאחלת לכם מלא מלא אנרגיות טובות, ואני מקווה שאנחנו ניפגש בקרוב. בינתיים שיהיה לכם ראש חודש שמח, ואני עוד מעט אשלח את ההקלטה. רעות לכולן.